חיסון זה לא תרופה. חיסון זה רק מלמד את הגוף לייצר תרופה. אז חשבתי כמה תודה צריך לומר לקדוש ברוך הוא. עשה אותנו כאלה, יצר את האדם בחוכמה. כל כך חוכמה יש באדם שיודע להשמיד כל כך הרבה מחלות שבאות עליו. איזה תודה צריך לומר לקדוש ברוך הוא. וגם, זה לא סותר, אדם צריך לומר תודה למי שעמל ויצר את החיסון הזה. אני רק רוצה לומר לכם במספרים, שואלים אותי הרבה, כבוד הרב, אתה לא חושש? אני חושב שיש פה נס גדול. לפני 200 שנה פיתחו את החיסון הראשון, ומאז מספר האנשים בעולם עלה ממיליארד אחד ל7.5 מיליארד. כמה חיים הצילו האנשים האלה שפיתחו את החיסונים. צריך להגיד להם תודה רבה. יהודים או גויים, זה לא משנה. תוחלת החיים בעולם עלתה מ-40 וקצת יותר ל-80. ילדים, במקום שימותו כמעט חצי מהילדים, תשאלו את הסבתות שלכם, ספרו לכם. כמעט חצי מהילדים היו מתים. היום ברוך השם אין דבר כזה. צריך להגיד תודה. אתה חונה לאדם דעת ומלמד לאנוש בינה ריבונו של עולם. תודה. תודה רבה. תודה רבה שאין מגפות כמו שהיה פעם. ואם יש מגפה, אז היא לא מפילה חללים כמו שהיא הפילה פעם. כל התירוצים האלה וכל הסיפורים על בלגי הצפור שם, זה רק חוסם אותנו ולומר תודה לקדוש ברוך הוא. אנחנו יכולים למנוע את התודה להשם יתברך? איך אפשר? כל ספר תהילים מלא בסיבות לתודה. לא תירוצים היום לא לומר תודה. זה מזכיר לי את מה שהיה שמצאו גז ונפט בחופי ישראל. ממש חסד עשום לעם ישראל. שיפר את הכלכלה של המדינה ובזכותה בונים הרבה כבישים, בתי חולים, חינוך וכו'. על מה אנשים עוסקים? מחפשים, זה... את הסיבות למה לא להודות לקדוש ברוך הוא. האדם צריך לחפש כל היום סיבות למה להשיר להשם שיר חדש. לא למה, לא סיבות למה לא להשיר להשם שיר חדש. כל היום תחפש סיבות למה לומר תודה. על זה נקרא שמו של יהודי בשם הזה. אנחנו אומרים תודה בפה מלא לקדוש ברוך הוא. בלי אבל, בלי אמנם, בלי שום תירוץ, בלי שום שרח. תודה, תודה, תודה.